בימי בעל התניא, העוצמה של החסידות פשטה אלף ידות יותר. ואז התעורר קטרוג גדול למעלה. למה התעורר קטרוג? התורה הקדושה הזאת שובה אלפים ורבבות של נשמות מעמקי הקליפה, היא מוציאה אותם. היא מעלה אותם. היא מגלה בלי מספר נשמות שכבר נפלו למטה איפה שנפלו. היא מרימה אותם ומגביעה אותם ומעלה אותם. אלפי קומות, אלפי מדרגות. את ההתנגדות מאוד קשה. ואז הלכו כמה שליחים של סמך ממרשע אצל הקיסר הרוסי. אז הייתה תקופה עם הרבה מתח, הרבה מתח בין רוסיה לשלטון ששלט כאן בארץ. בעל התניא קיבל עליו במשך הרבה שנים לזון ולפרנס את כל העניים של ארץ ישראל. היו הרבה עניים, אולי להם מקור פרנסה, ושלטו כאן גויים רשעים מאוד. אמרו, שמע, הם אלו ששומרים לנו על המקום שלנו. ארץ ישראל שלנו מאבותינו. והם שומרים לנו על המקום הקדוש הזה. ועליי כאן חרפת רעב. תראו איזה כוח היה לו לקבל על עצמו, לזון ולפרנס את כל אותם יהודים שגרו בארץ ישראל לכל גווניה. היה צריך נאמנות ומשאבים אדירים. לכן היה מגייס משאבים עצומים, ים של תרומות, והיה כל שבוע מוציא עוד שליח נאמן באונייה, והיה מגיע לרכזים, היה לו בארץ רכזים. כמו שיש מסילות אלה נפש. ראיתם איך זה עובד מסילות? איך זה עובד? עובד יפה, נכון? מגיע לכל פינה, אפילו תלכו תראו את זה, נכון? ככה. יש בו כל מקום את הרכז, הוא אחרי על 10 חובות, הוא 200, הוא 1,000, הוא 5,000, הוא 20,000, הוא 70,000, הוא 80,000, כל אחד שיש לו בערוץ שלו. ככה. הוא רישת את כל ארץ ישראל עם שליחים נאמנים שלו, כל אחד יודע, נאמן, מקבל חבילה, יודע בדיוק מה יש שם, למי הוא מחלק וכמה הוא מחלק. אבל סופו של דבר, סוף שבוע, כל מי שצריך לקבל, יש לו כמה ניירות בכיס לכבוד שבת. היום יש בנקים, פעם לא היה בנקים, 200 שנה, 300 שנה, מי קיר מה זה בנק בכלל? הם תפסו עלילה על זה, אמרו, אתה מחזק את הידיים של השלטון שרוצה להילחם ברוסים. ואז הוציאו עליו פסק דין להורג. היה להם בר מינן, היו לו תהיה מרכבה שחורה. מרכבה שחורה זה סימן שמוצאים אדם להורג. לפני כן נולד בירור בבית משפט, אבל לבינתיים יהיה במאסר גם בתנאים של הריגה בר מינן. והיה קטרוג מאוד גדול, מאוד מאוד גדול. ותחת שמירה כבדה של שוטרים חמושים, אז המרכבה הזאת נסעה לבית כלא הגדול שבפטרבורג. שם ישב בעל התניא במאסר שנמשך 53 ימים. כנגד 53 פרקים שהוא כתב בספר התניא הקדוש.